אס ספרטה! אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר. הרמב"ן, בן, לא בם, בן, בנון, רבי משה בן נחמן. אתה לא תגיד לי, מי אני? מהיום מפסיקים להתנצל. התפקדו עכשיו לבית היהודי. בצבא הכי חזק. זה מה שאמרתי לכם. זה מה שאמרתי לכם. ככה לא בונים חומה. ככה לא בונים חומה. לירושלים בין חומות העיר. מי מתעסק? זה מיקו. זה לא ערב חג. אני כל שבוע מוציא אותו. הלו? יש מישהו בבית? המבצע היה עקוב מדם. תפסנו כמה מפעילי מחתרת ההכתרות. משהו כמו 20, כמדומני. וואלה, קלעת בומבה. אתה צריך ללכת לשיעורי ערב. מה השעה? שתהיה בן אדם.